אומר לי שיניים, אבל אם הייתי נושך אותם, אני לא היה מצליח לראות אותם. שלום. למי שיקטו. שלום. וואי, אם שרים, עושה קצת פונקורים. אני מה זה אוהב פונקורים? Thank you.
Sedimi. Kdo tam je krat? Yeah, it does. What do you mean? I'm not sure question. Yeah, I found the perfect tablet. Thank you.
Oh.
כאילו הלכת לקיצוניות, הלכת
אבל אני לא יודעת... עשיתי את הסיבוב הזה. לא, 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 לא,